מנסה ליצור קשר. לא יודע, זה אין אונגה, זה אין גרבית. לא, יש כפה בו. מרכבה לשוק. שרה, תפיץ עליו קוקי. הוא הולך לקחת מים. אוויר. כל הזמן לא מציק. זה רק אחד מהם. כן, אני רוצה לצור קשר. יש אחד שעושה סיבוב והולך. לא, עכשיו עוד מעט יבוא שלנו. בוא כלבלב, רובי. הנה, בואי, בואי. הנה, בואי. איזה חמוד. אין עלי. ביי. גר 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 גר. הוא מעלה עדים. Look at you. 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 Look מעלה עדים, אתה רואה את ה... כן, נו, מה את רוצה? איך אמרת? היא הולכת. Dímelo. Lo tenés el expuesto. הייתה בתוך בוט. מוזר לראות אותה בשלג. אבל היא יודעת שהיא יכולה ליפול שם? בגלל זה? כן, בטח, היא לא, היא רק עושה... אבל היא פשוט תיפול, תשבור את העצמות. היא לא תשבור כלום, היא לא תלך. למה אתה מרגיז את דומה? טוב, בסדר. הנה, היא מתקרבת עוד פעם. היא רואה שזה לא עוזר, כי אנחנו לא בורחים.
כנראה ידעת שהיא לא יכולה לעבור, נכון? חצי מטר גובה ציפור, מטר, מטר. תזוזי שאני אראה אותך. יש לכם שלושה חדרים.
Sind ganz lange Tage gestanden. Das wurde in der Mitte stecken geschenkt. Und die Identität nicht habe ich eigentlich rausgeschaut. Genau. Welche Kette hat er? Yeah.
הוא כבר הולך יותר טוב. כן, זה טוב. תקרא לו ותיתן לו את הצופה, הוא יזכה. נתן. אה. כן, הוא הולך טוב. הנה, רואים איך אתה יודע ללמוד כל כך מהר. לא להפשיל, לא להפשיל. לא להפשיל, מאמי.